זה הרגע הקשה בקריירה של שמעון מזרחי. ב-1993 היציאה של מכבי משדה דוב אחרי הפסד האליפות לגליל. המצלמות שלנו מלוות את שחקני מכבי תל אביב. שמחת הגליל העליון, התפוקה של מכבי תל אביב. בתל אביב חיכו אוהדי הפועל תל אביב השמחים לעד. המטרה שלהם הייתה ברורה. במדינת ישראל, אחרי שאתה עושה 23 שנים למען הכדורסל, אז תראה למה אתה זוכה. רכבו של מזרחי רוסס בכתובות נאצה. אולי התמונות האלה והצלקת שהן השאירו הובילו לכך שמכבי מאז לא הפסידה את האליפות.